פריט תוכן זוהי תבנית אשר משתמשת בעורך תוכן עשיר ומאפשרת הכנסת טקסט מעוצב, תמונות, הקראה, הטמעת סרטונים, קישורים, טבלאות וכל רכיב המוכר לכם מעורכי תוכן אחרים. אנחנו בני האדם לא מרגישים שאנחנו חיים על כדור, וגם לא יכולים לראות ממקומנו כיצד נראה כדור הארץ בשלמותו. אנחנו בני האדם לא מרגישים שאנחנו חיים על כדור, וגם לא יכולים לראות ממקומנו. כאן מסתיים ההסבר על פריט התוכן. מכאן והלאה אני אסביר כיצד מוסיפים שאלות בצד שמאל של המסך וכיצד מעתיקים אותם מפעילות אחרת. את כל ההסבר הזה אפשר גם לקבל בצורה יותר מפורטת בסרטונים אחרים.